יום גדליה. לעומת יום הכיפורים, שרוב רובו של העם בארץ צם, יום צום גדליה בערך כ-15-20 אחוז. הדתיים החזקים, הדתיים הרבנים המקיימים וצמים בצום גדליה, גדליה בן אחיקם. מי היה? מי היה גדליה בן אחיקם? ולמה צריך לצום לזכרו? אגב, הצום הזה לא מוזכר כלל בתנ״ך. כולו, בכל התנ״ך אין אזכרה אחת, אזכור אחד של הצום הזה. זה צום שנקבע על ידי הזרם הרבני פרושי. ועל מה ועל מו? על כך שנבוכדנצר, מלך בבל, לאחר חורבן ירושלים, בערך במאה השישית לפני הספירה, לאחר שהוא שלט בארץ וכבש אותנו, מינה מושל. היום היינו קוראים לו משת"פ, משתף פעולה. מינה אותו על העם, הוא אומר, אתה תשגיח על העם. יהודי כמובן, כן? מושל מתוך עמנו, שהוא יהווה את הסייען, המשתף פעולה של נבוכדנצר. אבל מה לעשות? יש פטריוטים בעמנו, והיו פטריוטים בעמנו. אמרו, לא מספיק שנבוכדנצר מחריב. את עיר הבירה שלנו, לא מספיק שהוא כובש אותנו, לא מספיק שהוא שוחט את ילדינו, לא מספיק שהוא אונס את בנותינו, עכשיו הוא ממנה עלינו מושל, משת"פ, על מנת לדווח לו לא. שמא אנחנו נתכנן מרד. כמה כסף קיבל המשת"פ הזה כדי להסכים להיות מושל של נבוכדנצר. ואז חבורה של פטריוטים צעירים התנגשו בחייו, הרגו אותו. ועצם הריגתו כתובה אגב בתנ״ך, אבל בתנ״ך לא מוזכר שעבורו צריך לצום, רק הוא מוזכר. ש... הרגו את גדליה בן אחיקן. ואלה שהרגו אותו, כמובן נרדפו, הצטרכו לברוח וברחו למצרים. מה עלה בגורלם? מי היו צאצאיהם? אנחנו לא יודעים, אבל משערים שאלה היו המורדים שיותר מאוחר היו במצרים בשנת מאה לספירה. כנראה ש... שזרע המרידה הייתה בהם, הגנטיקה של מורדים ישראלים נגד כובש זר. אז מדוע היהדות הרבנית פרושית קובעת יום צום עבור גדליה? מדוע היא מהללת אותו? מדוע... היום הזה הופך למין בכי והספד ובכי ו... תמרורים על גדליה בן אחיקם, הצדיק הגדול הזה, שלמעשה היה משת"פ. הסיבה פשוטה, מפני שהזרע של משת"פיות, של שיתוף פעולה עם הכובש הזר, נטוע בקט. הרבנית פרושית. כי מי הוא יוחנן בן זכאי אם לא הכפיל של גדליה בן אחיקם? בהבדל אחד, חבל שאבותינו לא הרגו אותו, את יוחנן בן זכאי, כמו שהם הרגו את גדליה בן אחיקם. זה היה חוסך לנו הרבה דם. שנשפך הרבה ביזיון, עלבונות, על כך שהכיבוש הרומאי נותר מאות שנים, וזה היה חוסך מאיתנו את הגלות הארורה של אלף תשע מאות שנה. המסקנה, לא רק שלא צריך לצום אותו יום, אלא צריך לחגוג, להשתכר, לא לדעת מי גדליה ומי ישמעאל. ישמעאל היה הצעיר שרצח את, את גדליה בן אחיקם, שהיה מזרע המלוכה, אגב, ישמעאל, כן? ומעניין שבתקופה ההיא, ישראלי היה נקרא ישמעאל בלי שום בעיה, נכון? אז אין קשר בין ישמעאל... לבין אלה שקוראים להם היום ערבים, דוברי ערבית. אבל זה היה בהערת סוגריים. בקיצור, יום צום גדליה צריך להפוך אותו ליום שמחה על העלמותו של גדליה בן אחיקם והליכתו אל העולם שכולו טוב בעולם הבא.